שלום, ערב טוב וחג שמח לצופים בבית. ברוכים הבאים לחגיגת המימונה כאן בריח מנטה. קודם כל נברך אתכם בברכה המסורתית, תרווחו, צעדו. יש לי כאן שני חברים שיעזרו לי הערב גם קצת לדבר על החג, על המנהגים, על מרוקו ועל כל מה שקשור בעצם למימונה. נמצא איתנו דוד אדרי, ערב טוב דוד, שגם כתב את הספר לטייל במרוקו וגם מדריך טיולים במרוקו,